מוריי ורבותיי, אנחנו רוצים להתחיל את ימי בין המצרים, את הקינות של תשעה באב, אבל לפני כן את הסליחות של י"ז בתמוז. היום ח' בתמוז, ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו ומעשה ידינו כוננו עלינו ומעשה ידינו כוננו. מחר ט' בתמוז, שימו לב, בתנ"ך אין י"ז בתמוז, זה ט' בתמוז ובקיע העיר של בית ראשון, בית שני בי"ז, ויש דעה שבירושלמי תענית שגם בית ראשון בי"ז, אבל היה מין קלקול חשבונות בתנ"ך, צריך להתבונן מה זה בסוף ספר מלכים וסוף ספר ירמיהו. כרגע נתתי קינות שנה שעברה, תעיינו, קינות לערבית עם הסברים, קינות לשחרית, גם חלק ג'. עכשיו נעשה את הסליחות של י"ז בתמוז ונתקדם צעד צעד. והארץ שפל רומי, יום דימו על השעה להכניע, מסוס ליבי שבת, והושלכתי מבית מרגועי, אנו ואבלו פתחי, יום לאסף נדיבי ושועי, לכן אכונן מימים ימימה, בחודש הרביעי. כלומר, זה כמו מה שעושים בחודש החמישי בתשעה באב, ככה אמורים לעשות בי"ז בתמוז, רק בשנים האחרונות אנחנו פחות מנגנים את זה. בחודש הרביעי, חודש הרביעי זה תמוז. עפפו עלי רעות ואנחות. ב-17 באנחתי הגעתי, ולא מצאתי מנוחות. גאו גאיתי בבכי, ועל כל ראש קורחות. כי ביום זה נשתברו הלוחות, הלוחות יצאוני וסבבו עליי תלאות, וגברה יד צרי וזרעני בכל פאות, סובנה והגן מהחלק אצפלאות, כי שמש ומגן אדוני צבאות. בחודש הרביעי דימיתי עלות מיתית היבן ואין מעמיד, ב-17 בו הייתי לביזה למאכל ולהשמיד. פשוט אני לא אוהב לשנות את המילרע למילאל ומילאל למילרע, המנגינה קצת מחייבת את זה, אבל אני קשה לי עם זה. ולא מצאתי מנוח ומכאובי נגדי תמיד, כי בו בוטל התמיד. כן, צריך להגיד תמיד, לא תמיד. התמיד יום הוסר, גברה היללתי כיללת עגליים, ומספדי גדל כמספד הדד רימון כפליים. סובנה ואחיירד ומנו אל שוכן שמיים, יחיינו מיומיים. פה אני רואה למשל יללת עגליים, זה לא סתם, זה לקוח מישעיהו ט"ו שם על מואב, ומספד הדד רימון, בלשון סמיכות צריך לנקד מספד הדד רימון, כמו שכתוב שם זה בזכריה י"ב, ביום ההוא יגדל המספד בירושלים, כמספד הדד רימון, זה על משיח בן יוסף שם, על הבכי על משיח בן יוסף. נעשה עוד בית, ברשותכם. בחודש הרביעי זעם צור נשאתי, מחמתו בעיר, ב-17 בו חלחלה אחזתני בסער מסעיר, טובות נשיתי ותזנח משלום נפשי בתגרת שעיר, כי בו הובקעה העיר. העיר יום הובקעה בקום תימן ומגדיאל, ואז אלת ידי ולא מצא על האל, סובנה ואקדש פלטת אריאל, והקדישו את קדוש יעקב ואת אלוהי ישראל. ניקח את הסליחה הבאה, שזה לחן שכינה צועקת, כמו שכותב כאן הרב עטיה. שכינה צועקת בהריה, שובו בנים חידלו הריה, ככה פה. אזי בבוגדי
ימרד ארמעוני בהסתרך עבוני הכביד עול לימוני גבר עלי זר במעלום להלמני אפו טרף ויסטמני דרחב זנחתי אשר לי הור הן על כן העיר בי אף וזעם ועברה זעמו בי הריק וחיציו בי ירה ויקימני לא למטרה חלפו עלי ביום זה חמש תלאות תערפו חייתי ויסימוני למשועות כן, משועות מלשון שואה כמו שכתוב בתהילים יגעה נפשי יגוע והלאות נעבתי משמוע וניבלתי מרעות אפשר גם לסיים בגבוה נעבתי משמוע ואני מאוד טוב ניקח עוד מנגינה אחת, אחרונה, זה לא ממש כמו שאמרנו בבתי הכנסת ביום י"ז בתמוז, זה נראה יום רגיל, אומרים את זה כמעט בלי מנגינות, רק מקומות שזוכרים. ובכל זאת נעשה ככה איזשהו שחזור עד כמה שידי מגעת. שאי קינה במגינה, אז ככה, שעין נאסר אשר נמסר ביד בבל ושר העיר לך ימזה חמה ויתחנן כבן צעיר. מול חצור בלב עצור הם יטמעה ויסעיר יום גבר האויב ותיבקע העיר לזאת אקף ואספוק כף ביום חמש כראוני ועל רגל העגל הלוחות יצאוני ולחד זר המבצר ומסגר הביאני וגם השמיד התמיד ומעשותו כלאני כן, בוטל התמיד ואז עוד פעם אלוהי ישועתנו זה שכינה צועקת אלוהי ישועתנו שעשבעתנו וראה שוממותנו ואורך גלותנו מדי שנה בשנה בזוכרנו ענותנו ביום חמישה דברים הרעו את אבותינו טוב רבותיי נסתפק בזה כל החומרים אצלי באתר נמצאים אני רוצה רק להוסיף משהו שמי את זה בתמוז בבין המצרים במנהג מרוקו זה לשבת לא רק בחצות הלילה אלא גם בחצות היום ולכונן על החורבן אז יהי רצון שנזכה לגאולה שלמה, אמן!